מעיין אמרן, שלום, צהריים טובים. צהריים טובים, גלית. ואנחנו מדברים איתך משום שאנחנו למדים שהזכות להפגין עלתה לך 900 שקלים. לא פחות, ספרי לנו. כן, הסכום הוא לא רלוונטי וגם לא ישולם, אבל העניין של הכנס הוא די מגוחך. אנחנו דווקא חושבים שהוא כן רלוונטי, אבל בואי נתחיל בסיפור המעשה. לא, כי אם מדברים שנייה על גלעד ארדן, התנהלות הרוחבית שלו, שהוא מנהל, היא מאוד מכוערת. רגע, שנייה, את כבר מדברת על גלעד ארדן, בואי נספר מה קרה. אני מדברת על גלעד ארדן כי הוא הדבר בסופו של דבר. כן, אבל מה קרה, מעיין? איך נקלט למצב הזה של ההפגנה? איפה, למה ואיך התגלגלת עד כדי כנס ואפילו עימות עם המשטרה? הגעתי להפגנה, עמדנו עם מגפונים, ומה שקרה זה שפשוט החליטו לחלק כנסות. וההפגנה הזו מתקיימת היכן, מעיין? ליד ביתו של השר ארדן, כשחסמו את כל הרחוב, מנעו מאיתנו בעצם לעמוד להפגין לידו. ואתם מחליטים להגיע להפגין ליד ביתו של השר ארדן, מדוע? כי גלעד ארדן מתנהל בצורה מאוד רוחבית וברורה, מאוד מכוערת. זה בן אדם שקרן שמסית נגד מורה באום אל-חיראן, ואחר כך לא מתנצל על זה שהוא טעה. זה בן אדם גזען שמגבה את המפכ"ל על שיטור יתר כנגד ישראלים יוצאי אתיופיה, משווה אותם למהגרים, ועכשיו הוא גם מתנהג בפחדנות שהוא מנסה למנוע הפגנות ולסתום פיות לאזרחים, למנוע בעצם את חופש הביטוי ואת הזכות להפגין בצורה שהיא לא חוקית, לתת כנסות לאזרחים על זה שהם רוצים להביע את דעתם, זה לא חוקי. זאת שיטה שפועלים בה בעצם בדיכוי, בדיקטטורות. וסעיף הכנס, הסעיף שעליו נכנסתם את ואדם נוסף ב-900 שקלים? אני ועומרי בללי קיבלנו כנס שהוא על סעיף מאוד מגוחך שמדבר בכלל על רוכלות, על סוחרים, אל תזכן, שנמצאים באזור המגורים ואסור להם להשתמש במגביר קול. שזה בפני עצמו לא ברור. מה הוא קשור להפגנות, מה קשור לאזרחים שרוצים לבוא להשתמש במגפון, אין לזה שום משמעות. כן. ולכן גם אנחנו לא נשלם את הכנס הזה, ואם הם מעוניינים ללכת איתנו לבית המשפט, הם מוזמנים, אבל... אגב, במשטרה אומרים בתגובה שהמשטרה מאפשרת לכל אזרח להפגין ולמחות ולעשות את זה בכפוף לאישור. אבל הם לא אישרו מסודר. רגע, שנייה, מעיין. מגפונים. שנייה, ושגם בהפגנה הזאת תכף אנחנו ניתן לך להגיב, הם אפשרו את חופש המחאה, כולל שימוש במגפונים לזמן קצוב. מדובר בסביבת מגורים בה מתגוררים משפחות וילדים שסובלים מהרעש. במשטרה התקבלו קריאות של אזרחים שמתלוננים על הרעש. לצערנו, למרות התראות אלו, הטרדת הרעש נמשכה והשוטרים נאלצו לבצע אכיפה על השבת הסדר הציבורי. סוף תגובה. תשובה מאוד צפויה, כמו שאומרים. יש אישור להפגין עד השעה 11 לעשות רעש. אנחנו היינו שם בין 8:30 ל-10 בערב. ניידות המשטרה הגיעו לפניכם או אחרי שאתם הגעתם? לפנינו. הניידות ידעו שאנחנו מגיעים. כלומר, הניידות לא הגיעו למקום בגלל רעש שאתם הקמתם במקום, לפי מה שאת מספרת. הניידות כנראה הגיעו כי מישהו עוקב אחרי פעילים חברתיים ומגיע אליהם לוואטסאפ כדי לדעת מה הם עושים ומה הם מתכננים, כי הם ידעו בדיוק איפה אנחנו היינו עוד לפני שהתחילה ההפגנה. הם לקחו כבר את הפרטים של האנשים עוד לפני שהתחילה ההפגנה, את הפרטי רכבים, את הרישיונות של האנשים. אי אפשר לומר שלא מנסים להיטפל לפעילים חברתיים ולא מנסים לסתום להם את הפה עוד לפני שהם עושים משהו שאין שום סיבה שאנשים לא יפגינו, אין שום סיבה. אתם חוזרים לשם, מעיין? בוודאי. מתי? מי שרוצה מוזמן. השר ארדן גר בעפרוני 11 בשוויון,
מוזמן להצטרף אלינו. טוב, אנחנו לא מפרסמים כאן קריאות להפגין מול ביתו של השר ארדן, אבל את אומרת, זה לא הרתיע אתכם, ואתם תשובו לשם ולמקומות אחרים מן הסתם. מעיין אמרן נקנסה ב-900 שקלים, משום שהפגינה מול ביתו של השר לביטחון פנים. תודה רבה. בבקשה. אתם עם גל"צ.